I'm like so trendy. I always know what's in style. I set the style. היי גייז, מה קורה? תודה שחזרתם לעוד סרטון. היום הסרטון הולך להיות מאוד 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 מרגש. אני לא יודעת, אולי בשבילכם לא, בשבילי כן. אני כבר הרבה זמן רוצה להמציא האק. אתם מכירים את הסרטונים האלה בטיק טוק וברילס שרואים שאנשים מנסים כל מיני האקס מטופשים כאלה שקשורים לאיפור וביוטי? אז רובם הם באמת סופר מטופשים. אבל אני במקרה עליתי כאן על משהו נראה לי גאוני שחשבתי שאני אחלוק איתכם היום. האמת, אני עוד לא יודעת אם זה גאוני, אנחנו נצטרך לראות. יכול להיות שראיתם את הסרטון הקצר שהעליתי לאינסטגרם ולטיק טוק שלי. אם אתם עוד לא עוקבים אחריי באינסטגרם ובטיק טוק, זה הזמן. תעקבו. אז העליתי שם סרטון קצר של כל מיני דברים שרק מי שלורשת איפור יכולה להתחבר או להבין. ואחד הדברים שעשיתי שם זה ששמתי מלא מלא גלוס על השפתיים ונסעתי באוטו עם החלון הפתוח, ואז אתם יודעים מה קורה, השיער נדבק לגלוס ואז משאיר מלא גלוס על הצד של הפנים אבל גם צובע את השיער, וזה הוביל אותי לרעיון של היום. תשמעו, אני יודעת שזה לא דבר חדש לצבוע את השיער עם איפור, אני ראיתי את זה כבר עם סומק ועם צלליות ועם קונסילרים, אבל עם ליקוויד ליפסטיק עוד לא ראיתי. יש לי פה עדיין את הוורוד הזה, כי בעצם היה לי פה סגול, ובואו נגיד את האמת, כבר יומיים לא חפפתי, it's still the same hair, so like, you know, I don't wash my hair like ever. אבל אמיתי, למה אני אומרת לכם את זה? כי כבר ישנתי על זה, על הקרית הלבנה שלי, האמת שזה לא הוריד לי צבע, הייתי ממש מופתעת. הדבר היחיד שאני צריכה לוודא בוודאות, שזה יורד בסוף, שזה כאילו לא סיוט. אבל אני הולכת להקריב את עצמי בשבילכם היום, כי אני יוצאת היום בערב לדייט. Let's start. עכשיו אצלי, כאילו כמובן שיש לי גוונים של בלונד, אז הצבע ממש יצא חזק. אם אין לכם, פשוט תנסו את זה, תראו איך זה עובד. תגידו לי, כי אני לא יודעת. בואו ניקח גוון כזה. יס. ובגדול, זה מה שאני הולכת לעשות עכשיו, פשוט לצבוע את השיער עם ליקוויד ליפסטיק. אוקיי, עם האצבעות אני עושה מין דבר כזה. בואו נמשיך פשוט לנסות את זה עם כל מיני גוונים הכי משוגעים שיש לי בליקוד ליפסטיקים. תרשמו לי למטה בתגובות איזה גוון הכי אהבתם. עדן? You gotta come see it. בוא לדייט היום. אוי, זה כל כך יפה. כאילו שמת, ואז סירקת את השיער, כאילו? שמתי, עשיתי עם האצבעות, וקצת הברשתי. והאמת, שיש בזה יתרון אדיר, שזה ליקוויד ליפסטיק. זה כמו ספרי לשיער, שזה מחזיק את הבייביליס אפילו יותר, זה נהיה קרנצ'י. כן, נראה לי זה יישאר. כאילו למדתי על הדרך, אם עושים מלמעלה צריך ממש מהשורש כדי שזה יראה יפה. את רואה כאילו פה יש נגיד פס ישר, אני ממש צובעת את זה, אומברה, במקום שזה ייגמר פה, ואני לאט לאט עולה. זה עובד הכי טוב עם היד, לא עם הטישו. ממש אפשר להיות מדויקים ופשוט לצבוע בדיוק איפה שרוצים. די גאוני. צריך לעבוד מהר לפני שזה מתייבש אבל. ואם זה כאילו טיפונת כזה כבר התייבש ומתקבע, אני פשוט לוקחת ממש את המגבון הלך. אז כאילו זה עוזר לזה, להחליק. עלית על משהו, לא צריך לצבוע את השיער כזה. וכאילו יש את זה בבית, לא צריך לקנות כלום. הגוון הזה, הוורוד, גם יפה. זה כאילו... כן. זה זה. וואלה. והכתום? Oh, I didn't see that. Oh my god, that's so cool. טוב, אני אפוס אותו. אוקיי, אני מקווה שאתם רואים כמה אני מזיעה. ישבתי עכשיו איזה 3 שעות בבית קפה בחוץ, אבל רציתי לעשות צ'ק אין לגבי השיער ולראות מה קורה. אז האם התלכלכתי? בואו נראה. לא התלכלכתי בכלל, לא בחולצה, לא בשום מקום,
בוא נראה אם אני עכשיו יגע עם הידיים. לא יורד לי צבע. לא יורד לי צבע. תקשיבו, הדבר הזה מגניב ברמות. אז עכשיו רק צריך לוודא שכשאני חופפת זה יוצא ולא משאיר לי כתמים. בוקר טוב, אתם יכולים לראות שהכל שרד, ממש שרד יפה. כך אני נראית בבוקר שאני מתעוררת. אז יאללה, אני הולכת לחפוף ואנחנו נראה איך בקלות זה יורד, אם זה ירד. אבל אני חייבת להגיד לכם שאתמול בדייט עידן ממש אף על זה, והוא אמר שזה ממש מגניב ושזה רעיון גאוני שחשבתי על זה. אז כן, בטוח יש אנשים שחשבו על זה לפניי, אבל אני חשבתי על זה בעצמי. אז כמו שאתם רואים, אין לי הרבה זמן לצלם כרגע, וזה היה הפתרון היחיד. אז אני חייבת להגיד לכם שאני מתה על זה. חפפתי, עשיתי פן, עדיין יש שאריות של צבע, אבל אני רוצה להגיד כמה דברים. אחד, בעיניי זה נראה אפילו יפה יותר, אחרי שזה קצת יורד, אתם רואים כאילו את השאריות של הירוק וזה. אני רוצה להגיד לכם מה עשיתי, ואז אתם תדעו טוב טוב איך להוריד את זה. בצד הזה אתם רואים שכמעט ו... לא רואים כלום. בצד הזה לקחתי cleansing balm, בעצם מסיר איפור, וקודם עשיתי ככה על איפה שהיה את הצבע, ואז נכנסתי למקלחת וחפפתי. אז אתם יכולים בוודאות לראות את ההבדל בין איפה שכאילו השתמשתי במסיר איפור לפני, ואיפה שלא. אני בטוחה אבל ש... פה, אם אני פשוט יחפוף עוד פעם זה ירד. אז האמת שזה hack ממש ממש מגניב, כי זה אפילו יכול להחזיק מעמד במשך כמה ימים, וגם אם תחפפו, זה פשוט דוהה, ואני אהפה על זה. אני חייבת להגיד לכם שהגוון שאני הכי אהבתי, בוודאות היה הוורוד, אבל that's just me. אז תגידו לי איזה גוון אתם הכי אהבתם, אל תשכחו למטה בתגובות. Oh no, what are you doing? אז בזמן שאני פה מצלמת איתכם, היא שם משחקת עם האיפור. It's blush. Say blush. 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 So pretty. הנה גם סופיה שמה איפור בשיער. זה מה שניסית לעשות. את ראית שאמא שמה איפור בשיער, אז גם את עשית את זה. Oh my god, בבקשה, אל תעשי לי את זה. אני חולה על המוצר הזה ואת הרסת לי אותו. אוקיי, את לגמרי הבת של אמא שלך. בואי נגיד ביי ביי לכולם. Let's say bye. Bye. Bye bye. Say bye bye. Are you putting it in your hair? The makeup? Are you putting the makeup in here? זהו, אם אהבתם את הרעיון של הסרטון הזה, ואם הייתם רוצים לראות עוד סרטונים שאני מנסה, כל מיני דברים כאלה מגניבים, לא לשכוח ללחוץ לייק, זה מאוד מאוד עוזר לי, ומחמם לי את הלב. ביי. ביי.